אהלן, אנחנו מתחילים שבוע אינטנסיבי ביותר, שבוע שהאגו הולך לככב בו באופן דרמטי, ואם לא הספיק לנו האמושנל איגו, האגו הרגשי הזה שיש לנו בתקופה האחרונה, התקופה די ארוכה, אז הפעם אנחנו הולכים, האגו הזה הולך להיות מתוחזק, בעוד כל מיני שחקנים אורחים, שאני חושבת שהולך להיות לנו באמת מעניין, ובמיוחד לאור העובדה שאנחנו יודעים ש-65% מתושבי הכדור הזה, שנקראים בני אנוש, מרכז הלב שלהם פתוח, אז כל ההתניות השבטיות אגואיות האלה מאוד מאוד חזקות, ובואו נראה לאן זה הולך לקחת אותנו. אז הצלב ששולט עכשיו, שנכנס עוד כמה שעות, זה צלב השלטון, כן, הרולשיפ, שמרכיבים אותו שער האגואיסט 26 באגו, התכסיסן, מוכר הקרח לאסקימוסים, כמו שאני קוראת לו, ו-45, השער של מלך או מלכת השבט, וכמובן בחלק הלא מודע כרגע, כן, אחרי שני החלקים האחרים של השלטון הזה, זה הגרייס, כן, שער החן או החסד 22 במקלט השמש, ו-47 שער הדיכוי. כמובן שאנחנו לא מתייחסים עכשיו לכל הצלב, אבל הילדים שנולדים לפחות בארבעת הימים הראשונים, הם שייכים לצלב הזה, ואחר כך זה הופך לצלב האימות, שזה גם מעניין בפני עצמו. בואו נסתכל על השבוע האינטנסיבי הזה שלנו. אז שער האגואיסט 26, כן, the taming power of the great, כוחו המאלף של הגדול, ופה אנחנו מדברים על משהו מאוד מאוד מעניין, את מה אנחנו מאלפים? זה לא שער הפרטים, ששם אנחנו מאלפים את הפרטים, אלא כאן אנחנו, כאן מה שעובר אילוף או מניפולציה, זהו הזיכרון. זה מאוד מעניין שהשער הזה, השקרן, כן, הטריקסטר, התכסיסן, האגואיסט, שאיש המחירות, כן, השער שבאמת יכול למכור כל דבר לכל בן אדם, שדרך אגב, זה לא טוב או רע, כי הוא יכול למכור דברים נהדרים, והוא יכול למכור גם קרח לאסקימוסים, וגם, כן, וגם דברים שלא שווים כלום. העניין הוא שהוא לא סתם עושה את זה, הוא בשירות השבט, כן? הוא בשירות השבט, והוא איש המחירות שמביא כסף בסופו של דבר, השבט מקדם את מה שהשבט יוצר בכל הזרם היזמי של השבט, כן? התעשייתי שקשור ביצור כסף שמתחיל בשער הנערה המתחתנת, שדרך אגב יש לכולנו את התחושה הזאת של הדחף, כן? פלוטו, אוי, סלט פירות שלי. פלוטו נותן לנו את הדחף בתקופה האחרונה, הדחף השבטי הזה, השפטנות, והסוף של הזרם הזה הוא ב-26, אז יש את המקום הזה, יש את המקום לאיש המחירות הזה, כן? יש את המקום לזה שמוכר, מעביר את המסר, משדר מסרים. איזה מסרים הוא משדר? שוב, זה תלוי בדיזיין של כל בן אדם, ואם הוא חי את עצמו או לא, אבל מה שמשעשע, סליחה, רם מדבר על זה שהשער הזה מגזימן, כן? ושבתור איש מחירות זה האיש המחירות שמגזים, כאילו זה המוצר הכי טוב, אין דבר יותר טוב, ולשם כך הוא גם ממנפל את הזיכרון, כן? כמו כל אנשי המחירות האלה שמראים לכם סטטיסטיקה, כן, כך וכך אנשים קנו את המוצר הזה וכולם היו מרוצים, זאת אומרת, ממנפל את העובדות, שנמצאות בזיכרון שלנו, ממנפל אותנו לפי רצונו ולפי צרכיו. ומה שמעניין, שמעתי את רע אומר משהו, וזה התחבר לי לחוויה שעברתי ממש לפני כמה ימים, הוא אמר שהשבט זקוק לזה, והשבט גם יודע איזה שער שבטי, וזה בתוך מעגל האגו, כן? בתוך החיים של השבט,
השבט יודע שהוא מגזים, השבט לא קונה את מה שהוא אומר כאידיוט, כאילו שאנחנו, אנחנו מחכים לצורת המחירה הזו. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי זה בדיוק התחבר לי. לפני כמה ימים נכנסתי לחנות לקנות נעלי בית, להסתכל על נעלי בית, כן? אני לא קונה מיד, אני קודם מנמנמת על זה, כן? אני רגשי. אז אני נכנסתי, הסתכלתי על נעלי בית מסוימות, ובעל החנות פשוט נתן לי נאום מחירה שהוא בדיוק כזה, כן, זה החברה הכי טובה, ומה שתקני במקומות אחרים יתפרק לך, וזה הכי טוב, וזה, אנחנו מוכרים אותם זה, והרבה יותר, וזה ממש לא חג. עכשיו, הקטע היה שאני פשוט הרגשתי, ואני, כן, אני, יש לי הגדרה שבטית חזקה, יש לי את הרוץ הזה, ה-emotional ego הזה, שזה הסמכות שלי, כן, אני מרגישה איך צורת הפנייה שלו אליי, טובה לי, זאת אומרת, כן, כן, תמכור, זה לא אומר שאני קונה, אני הלכתי הביתה וישמתי על זה, ואחרי כמה ימים פשוט נכנסתי לחנות, וקניתי את נעלי הבית האלה, והם באמת, אני לא מרוצה מהם. אבל החוויה הזאת הייתה, כאילו, אני יודעת שאתה מגזים, ואני בכל זאת מקשיבה, ובין השורות אני אקבל את האינפורמציה שמדברת אליי, וכמובן, הסמכות הרגשית שלי, תחליט בזמנה. אבל זה היה תהליך מעניין, ולשמוע את רם מדבר על השער הזה, בדיוק אחרי שעברתי את החוויה הזאת, זה היה מאוד, מאוד נחמד. אז זה היה 26, ונראה איך אנחנו הולכים לחוות אותו, אבל כמובן מה שמעניין ומה שחשוב, זה באמת לראות את הקונפיגורציה, כי תסתכלו מה מתרחש פה. ערוץ החניכה עוד מעט הולך, כן, הוא ממש עוד אותו הולך, אבל חוץ מערוץ החניכה, יש לנו את ערוץ הקהילה שנשאר פה, כן, כל האמושנל איגו הזה, עם שער 49, כן, השער של הגירושין, הבוטשר הזה, שער הדחייה או הקבלה, כן, האמושנל פרינסיפוס, וה-26, זאת אומרת, כל הדבר הזה מאוד חזק, ותכף בואו נסתכל איך זה מתחבר ל-46, כן, סליחה, ל-45, השער של המכנס, כן, ה-gatherer, gathering together, כן, זהו, תסתכלו על שער 45, זהו השער, הקול היחיד של השבט. זאת יש בגרון 11 שערים, והשער השבטי היחיד, שהוא קולו של השבט, כן, הוא מדבר בקול יש לי או אין לי, כן, כי האגו שמייצג את השבט, הוא רכושני וחומרי. וכל הדברים האחרים שמדברים עליו הם נחמדים, אבל מה שחשוב זה באמת החיבור לחומר, זה האגו, כן, כסף. אוכל, כן, קיבה, תראו מה יש באגו, יש לנו את הקיבה, יש לנו את שריר הלב, יש לנו את כיס המרה, וה-26 זה מערכת הטימוס, כן, התאי התי האלה שנלחמים בפולש, זאת אומרת, כל מה שקשור באגו ובמעגל האגו, זה ההישרדות שלנו ברמה החומרית, זאת אומרת, היחסים שלנו, הסקס שלנו, הגידול ילדים שלנו, סליחה, מה זה? הגידול ילדים שלנו, הזנת הילדים שלנו, כן, וכמובן, לצורך כל זה צריך גם לחיות, צריך לייצר כסף, וכל הברגנים שסביב זה וכן הלאה. האוטלט היחיד של כל סיפור האגו, הוא בערוץ קו הכסף הזה, שמחבר את האגו דרך ה-21 ל-45, ו-45 הוא בעצם הקול היחיד של האגו, של השבט, והוא אומר, יש לי או אין לי, כן? זה מה שמעניין אותו. עכשיו, זה מה שמדהים, זה שקולו של האגו נמדד בעצם במעשים ולא בדיבורים, זה לא שער של קומוניקציה, יש בגרון שערי קומוניקציה, שערי articulation, שערי מנהיגות ושערי פעולה. 45 הוא אחד משערי הפעולה, כן, שער פעולה הוא כאשר אותו שער מתחבר ישירות למנוע, ו-45 הוא שער פעולה, וזה אומר שהמנהיגות, זה מנהיגות, כן, זה מלך השבט או מנהיג השבט, אבל המנהיגות השבטית נמדדת במעשים ולא בדיבורים, זה לא שער של מספר סיפורים, של השראה, לא, זה האגו, כוח הרצון, מדבר, כן, שליט השבט מדבר, והוא אומר, יש לי או אין לי, או אני רוצה שיהיה לי, או אני רוצה להשיג, ובשביל זה צריך כסף, בשביל זה צריך חומר. ולכן, הערוץ הזה גם נקרא קו הכסף, ועוד מעט נראה שגם הוא יופיע בטרנזיטים, זה יהיה עוד יותר מעניין.
זהו, עכשיו, נשים עם 45, אל תשכחו שזה צלב השלטון, כן, גולשים, אז ה-45 זה השליט השבטי הזה, זה לא שליט דמוקרטי, זה לא שליט קולקטיבי, זה השליט השבטי הזה שמכיר את השבט שלו, יודע איך השבט עובד ויודע לפנות אליו, וכמובן, בזכות המניפולציה של ה-26, יודע לפנות אליו ולהשיג ממנו מה שהוא רוצה, ואם הוא מנהיג טוב, הוא גם דואג ואכפת לו, כן, מהשבט, והוא שם להם אוכל על הצלחת, ודואג שהצרכים השבטיים, כל הדברים שהשבט זקוק להם, יתמלאו. עכשיו, כמובן, זה מאוד משנה באיזה קו זה, כן, כשזה בקו הראשון, זה למעשה יצירת יסודות או חקירת היסודות לכל המנהיגות השבטית הזאת, או ולרכושנות, כן? אבל ככל שמתקרבים לטרנס-פרסונל יותר ויותר, אז זה באמת יותר אופי של המלך, כן? מלך השבט או מלכת השבט וכדומה. אז מעניין, אנרגיה מעניינת השבוע, ובואו תראו מה קורה כשהירח ייכנס לשער 21, כן? אז יהיה לנו 10 שעות בערך של כמעט כל זרם הרגישות, כן? רק חסר ה-19, תחשבו אם יש למישהו את ה-19 ואין לו שום דבר מכל זה, מה קורה? זה מה שאנחנו רואים פה, זה מניפסטו רגשי, ego, tribal, emotional manifestor, כן? 49, החזק הזה, הבוטשר, ה-26, ה-51 שאתם זוכרים שאורנוס עבר אליו, כן, שער השוק, קו הכסף. קו הכסף זה, תחשבו, חיבור הישיר, ערוץ מניפסטורי חזק של כוח הרצון מחובר לגרון, מה שאמרנו, כן, ה-45 הוא האוטלט של כל המעגל הזה, והזרם הזה, זרם הרגישות, עולה לגרון, מאוד מעניין, מאוד מעניין, אני מזמינה אתכם להתבונן איך הקול הזה יתחיל לצאת החוצה, והדרישות, ותסתכלו, כל שערי האגו מופעלים, שזה מאוד מאוד חזק, כן? אנשים שיש להם אגו לגמרי פתוח, תחשבו, ואני כבר עולה לי אחד בראש, אני מכירה אותו ככה, שהדבר היחיד שיש לו בכל הערוצים האלה שפונים אל האגו, לגמרי פתוחים, ורק 44 בספלין נמצא. זאת אומרת, תחשבו מה קורה כשכל הקונפיגורציה הזאת, בום, מתחברת. זה יכול להיות overwhelming, ותראו, אני רוצה להדגיש משהו. אנחנו מדברים פה, אז אמנם אנחנו צוחקים, לפחות אני צוחקת, וזה מעניין, וזה מגניב, אבל אל תשכחו שה-human design זה הגוף, זה הגוף, זה החיים האמיתיים, וכשהאגו הפתוח חווה הפעלה כזאת, ולא נושם מספיק עמוק, ולא חי נכון, בעיות פיזיות מיד נוצרות. אני מכירה באופן קרוב אנשים שיש להם גם בעיות בקיבה, גם בעיות בלב, גם בעיות בכסמרה, גם בעיות במערכת החיסונית, עקב כך שאגו מוגדר או פתוח, שלא מתנהל נכון, כי זאת אנרגיה מאוד מאוד מסוימת, האנרגיה הזאת של האגו. ובאמת צריך מאוד מאוד לשים לב ולהזכיר לכל מוגדרי האגו באשר הם, שזה שיש לנו את ההגדרה הזאת, זה מכניס אותנו לאחריות מאוד גדולה לשמור על הבריאות שלנו גם כן, ולא לאמץ את האגו הזה, כי הוא אוהב לעבוד קצת ולנוח הרבה. אחר כך בתשעה לחודש ב-2, הירח מ-21 עובר ל-51, אז אנחנו יודעים שאורנוס שם, אבל עדיין כל הסיפור הזה, ובמיוחד אני מדברת כמובן אלה שאין להם את ההגדרה הזאת, וזה בקה בנו, שער שוק זה לא דבר שכדאי להקל בראש, וזה מגיע גם מהירח שזה דרייב מאוד חזק, וגם מאורנוס, אז לנשום עמוק חברים, ובאמת, הכי טוב, להוריד טורים כמה שאפשר. בעשרה לחודש קורים עוד כל מיני דברים, מרקורי נכנס ל-38 שער הלוחם בשורש, ובכלל אנחנו יכולים להסתכל פה על כמה לחצים מאוד חזקים, הלחץ לחפש מטרה, למצוא את המטרה האינדיבידואלית, כן, הלחץ להיאבק, שזה מרקורי,
ואחר כך יש לנו כמובן את פלוטו בנערה המתחתנת שלוחצת עם האמביציה לעלות ולהגיע אל ה-45, כן? ועכשיו כש-45 נמצא כל כך חזק באדמה, אז יש לחץ עוד יותר חזק לעלות לשם. וה-41, כן, שער הפנטזיה, שער הלחץ להתחיל התנסות רגשית חדשה, לחוות דברים. אז כל מי שמשהו קטן מדליק לו את השורש, עם כל השערים האלה, מעניין. זה בכלל, זה מעניין לשים לב איפה הדברים האלה מתחברים אלינו אישית, ואיך ההשפעה של זה, איך זה ממש נוגע בנו אחד על אחד, מה שנקרא. ב-12 לחודש אנחנו נזכה לחוות את ערוץ ההכרה, the channel of recognition, כאשר ונוס נמצאת עדיין בשער 41, בשער הפנטזיה, ומרס נכנס לשער האש הנאחזת, ותראו שוב איך שלושה מנועים חזקים הולכים להפעיל לחץ מאוד גדול על שער 21, כי אנחנו רוצים להגיע לגרון, כן? הדחף הזה, הלחץ מהשורש, תראו שלושה מנועים, מנוע אדרנלין שמופעלים בו שני לחצים פלוס הערוץ הזה, כן? הערוץ הזה שדוחף למען התנסות חדשה, שכולו מלא ציפייה, כן? ציפייה למשהו מסעיר, לאש הנאחזת הזאת, ומשם דרך ערוץ הקהילה אל האגו הנפוח הזה עם כל הזה, ו-45 אוטלט בגרון, כן? אז מי שיש לו למשל את אין לו כלום ויש לו רק את ה-21 באגו פתוח, וואו. או בכלל, אנשים עם ה-21 שחלק מההגדרה הזאת לא נמצאת אצלם, יהיה מאוד מעניין, במיוחד כאלה עם גרון פתוח, בואו תראו מה זה יעשה לכם, כל הדבר הזה, וכמובן אלה שלא רגשיים, ואלה שעם אגו פתוח. אנחנו מסתכלים על הטרנזיטים ורואים איך אנחנו חווים אותם, פשוט כדי גם להכיר את עצמנו, ובעיקר להכיר את מה שהוא לא אנחנו, כן? מה שהוא לא אנחנו, ואיך אנחנו לוקחים פנים הדברים מבחוץ, ומה זה עושה לנו, והאם זה לוקח אותנו מתהליך קבלת ההחלטות שלנו, או דוחף אותנו להיזימה. וכשיש כזאת אנרגיה חזקה, שלושה מנויים מתחברים ואוטלט בגרון, זה קשה מאוד לא ליזום. זאת אומרת, אנשים שהם לא עמוק, עמוק, עמוק באסטרטגיה, יש פה אנרגיית יזימה, יש פה כוח רצון שהקוסמוס מטפטף עלינו, אז מסוכן. אז בואו נסתכל ונראה האם אנחנו יכולים פשוט ליהנות מזה ולא להשתולל. מה שבאמת מדהים, בכל העבודה על השבוע הזה פשוט העלתה בי המון, המון הרהורים באמת לגבי מרכז האגו וכל מה שהוא מביא, כי באמת בתור אגו מוגדר, אני מבינה את השם הרע שיצא לאנרגיה הזאת. אני מבינה מכיוון שהאנרגיה הזאת בעצם אף פעם לא התנהלו איתה נכון. לא מוגדרי האגו התנהלו נכון, ועל אחת כמה וכמה הרוב המכריע שהוא פתוח אגו ומתנהג בצורה מסוימת עם האנרגיה הזאת, שבאמת ממאיס את האנרגיה הזאת, למרות שהתנהגות נוט סלף של אגו פתוח, זה לא התדר הנכון. והתדר הנכון של האגו הוא באמת מאוד מאוד חזק, והוא באמת מאוד, אי אפשר להתעלם ממנו, אבל הוא מאוד מאוד מחוץ. תחשבו, זה לב ליבו של השבט, מה השבט יעשה בלי כוח רצון, כן? זה האנרגיה הזאת מחזיקה אותנו פה, על הכדור הזה, בחומר הזה, ואנחנו זקוקים לה. עכשיו, זה שרוב האנשים נולדו עם אגו שאינו מוגדר, אין בזה שום דבר רע, כי אם אנחנו חיים נכון, תראו, כמו פה בחבורה הזאת שיושבת ליד השולחן, לכל אחד יש לו את התפקיד הייחודי שלו בפאזל החברתי, בפאזל המשפחתי, כן, בכל שבט או בכל קהילה. עכשיו, אם אף אחד לא מנסה להיות כמו מישהו אחר, אם אף אחד לא מנסה להיות תחרותי, כן, כמו ה-51, ואם אף אחד לא
לא מנסה לקחת תפקיד שהוא לא, כן, להיות, לקחת שליטה כשהוא לא מוזמן, או מגיב לזה, להילחם, למכור קרח לאסכימוזים כשהוא לא צריך. זאת אומרת, כשאנחנו לא לוקחים את האנרגיה הזאת פנימה ומעצימים אותה, ומעוותים אותה, כן, מעוותים אותה, כשאנחנו מגבירים משהו, זה כמו מגבר של גיטרה חשמלית, כשאנחנו מגבירים, זה יכול להגיע לדיסטורשן, כן, לעיוות. אז כשאנחנו לא מעוותים את האנרגיה הזאת, אלא פשוט לוקחים אותה פנימה, בנידה והאגו שלנו פתוח, כן, לוקחים אותה פנימה, לפי האסטרטגיה והסמכות, ומתנהלים עם מה שיש בסביבה שלנו, זה יכול מאוד לעזור ברגעים מסוימים, וכמובן שיש פה יחסי תן וכך, יש פה תמיד ברגן, כן? אנשים שיש להם אגו מוגדר, ממלאים תפקיד מסוים בקהילה שלהם, בעצם זה שיש להם את האנרגיה הזאת, כמו שגנרטורים ממלאים את תפקידם בסביבה של נון-סאקרל, כן? לכל דבר יש את המקום ואת התפקיד שלו. ומה שמדהים הוא שאנחנו תמיד מסתכלים על זה שהנוטרינוס שבאים מהטרנזיטים, או שהם באים מאורה של מישהו אחר, שזה בעצם אותו דבר, כן? הנוטרינוס, אנחנו תמיד חושבים על זה שהם מתנים אותנו, אבל אנחנו לא חושבים על זה שאנחנו מתנים, אנחנו אפילו מתנים את הנוטרינוס, כי הרי איך עובר מידע? הנוטרינוס, חלקיקי הנוטרינוס, עוברים דרך משהו, לא משנה מה זה, לצורך העניין אנחנו, ומשאירים בנו איזשהו מידע, וגם לוקחים מאיתנו איזשהו מידע, כן? המפגש הזה משנה גם אותנו וגם את חלקיקי הנוטרינוס, וחלקיקי הנוטרינוס האלה ממשיכים החוצה מאיתנו אל אנשים אחרים, ואפילו מגיעים עד גורמי השמיים. ומה שקורה שבעצם אנחנו כוח משפיע, בדיוק כמו שהכוכבים הם, הפלנטות הם כוח משפיע. אז אם אנחנו נחיה נכון, ולצורך העניין נתנהל עם האנרגיית האגו שלנו נכון, או עם כל תדר אחר שלנו, אם נתנהל נכון, אנחנו יוצרים שינוי. זאת אומרת, אתם זוכרים שאנחנו ברבע הטרנספורמציה, אז אי אפשר לא לדבר על זה, כן? רבע המוטציה. המוטציה והטרנספורמציה מתרחשות גם, או בוא נגיד בעיקר מה שאנחנו קוראים תהליך טרנספורמציה, מתרחש גם מעצם זה שאנחנו חיים נכון, אז אנחנו יוצרים גם טרנספורמציה בסביבה שלנו. ותחשבו, תסתכלו על החיים שלכם ותראו, אם ככל שאתם יותר ויותר מעמיקים בניסוי, אם יש אנשים שנושרים לכם מהחיים, ולעומת זאת אנשים בתדר אחר לגמרי שפתאום מגיעים אליכם. ומה שאני חווה זה שככל שאני יותר מדויקת, יותר ויותר אנשים מאוד מיוחדים ומדויקים לי, ממש מדויקים לי מכנית, מגיעים לחיים שלי. ומי שלא צריך להיות שם, נושר, וזה אפילו לא כואב, הוא פשוט נושר, כי זה עניין של תדרים. ככל שאני מתנה את הסביבה שלי בזכות האורה שלי בצורה מסוימת, זה תדרים, כן? מי שלא יכול להכיל את זה, ושוב, זה לא טוב או רע, זה פשוט עובדה. מי שלא מתחבר לתדר הזה נהדף, ומי שנמשך לתדר הזה מגיע, ואתם זוכרים שיש לנו נהגים, והנהגים שלנו יודעים בדיוק לאן ללכת ואת מי צריך לפגוש, כן? זה לא אנחנו מחליטים. הנהג שלי ממגנט אליי אנשים מרחוק שהם מאוד מאוד מדויקים לי, וזה מאוד מאוד נעים, זה מאוד כיף לדעת, זה מאוד מאוד מראה לי שהטרסט שיש לי, הטרסט החזק שיש לי, שהיקום יודע איפה אני גרה, הוא מוצדק, כי באמת מה שקורה לי, זה, ואני רואה את זה אצל עוד אנשים כמובן, זה שככל שאני יותר מדויקת, וככל שהסמכות שלי יותר פעמים אומרת לא למה שלא צריך, ככה מה שכן צריך פשוט מגיע אליי. וזה הכל אודות התנהלות נכונה. אז זה כבר לא משנה מה מוגדר ומה לא מוגדר, ואיזה טיפוס, זה לא משנה, זה כשחיים נכון, זה כל הדברים האלה הם נכון, זה על פני השטח, זה מכניקה, זה חשוב, אבל ברגע שאני מהדהדת עם מי שאני, אני כבר לא צריכה לחשוב, אני כזאת או אני כזאת, והבן אדם הזה הוא כזה, ואיך מתנהלים, ההתנהלות קורית נכון מעצם הדיוק של המפגש. וזה משהו שבאמת אני שמה לב אליו בזמן האחרון, וממש מוקירה תודה לנהג שלי, למרות שאין לו ברירה, הוא רק עושה את הג'וב שלו כמו כולנו, אבל ככה זה.
ואתם יודעים שלא משנה מה קורה לנו בחיים, באמת לא משנה איזה פלאות, מהמורות, מאבקים, הרפתקאות, לא משנה מה קורה לנו, כן, יש עכשיו את שעה 41, כן, הדלק הזה להתנסות חדשה, בכל התנסות כזאת, האסטרטגיה פשוט שומרת עלינו, זאת אומרת, אנחנו יודעים שאליס לא תיפול ותשבור את הראש, כי אם היא באסטרטגיה, זה מה יש, לא חשוב מה נעבור, הכל לטובתנו, ולא חשוב מי ינסה לבלבל אותנו, אם נהיה צמודים לסמכות הפנימית שלנו, או לתהליך קבלת ההחלטות שלנו, אז אנחנו נלך בדרך הנכונה, וכמובן נגיע אחר כך למפלט שלנו, כל אחד והצליזה, המנזר, המאורה המנזרית שלי, ואנחנו ישנים לבד, כן? וישנים לבד, שומרים על אותו תדר של האורה, שומרים על הניקיון הזה, מתחזקים את הניקיון הזה, כדי שנגדל ונגדל אנרגטית, ובאמת נמגנט אלינו את האנשים הנכונים, את המפגשים הנכונים, את ההרפתקאות הנכונות, שיהיה לנו המשך מסע מיוחד כזה. זהו, שיהיה לנו אחלה שבוע, מלא כוח רצון, מלא עוצמה, ומלא התנהלות נכונה. ביי ביי.